שלום, בא לתדלק במסיבה של רפי, כי נגמר לו הדלק בקלאפקר. גנב הדלק בראשון. אתה יודע, פה הם לוקחים 8 שקל לליטר. פה? כן. איזה מקליט? כל מילה תשמש להרשעתך. בדיוק. שים, יום שישי היום. שים! רק עם קמצן. מקסימום, הוא לא יחבס, יעשה רק ייבוש. תעשה, לחיים. עזוב עוגה, קודם לחיים. לא, ככה היא מתחממת. לחיים, שלום. לחיים. הרבה בריאות. לחיים, לחיים. Thank you.